חברים וחברות, הטירוף ממשיך. אתם נרשמים כמנויים, צופים בפרק שלנו, מגיבים, ואנחנו מפנקים. והפעם אנחנו מגרילים 4 מארזים מלאים במוצרים שווים מבית מאסטר שף שיגיעו אליכם מיד אחרי החג. רק לא לשכוח להירשם כמנויים, ללחוץ על הפעמון פה למטה ולרשום לנו בתגובות למה דווקא לכם מגיע לזכות במארז. וכמובן את חשבון האינסטגרם שלכם כדי שנוכל ליצור איתכם קשר. עכשיו, אחרי שהסברנו הכל, אפשר להתחיל עם ישראל בידוד, התוכנית שמכניסה לכם בידור לבידוד. בחסות ארוויק מוצרי ביסום לבית, והיום בניחוח יסמין ופרחים. אני ממש מריחה אותו. לירוני, את יודעת מה נהיה טרנד ממש חזק? כפפות ומסכות ממותגות. יפה, תשובה מלאה. מסכות ממש נהיו אביזר אופנתי חזק. אנשים ממש הלכו על הצד היצירתי של העניין. כן, בימים האחרונים ראיתי דברים מדליקים וממש מטורפים. אני מדברת על משהו שיצא לעולם הרבה לפני שהקורונה השתלטה עליו. לא הבנתי. אוקיי, אז תני לי להראות לך מישהי שחזתה את כל הטרנד הזה. הדוגמנית קורל סימנוביץ' בילתה לפני 94 שבועות בדיסנילנד יפן, כשהיא מצוידת במסכות. יואו, אני בהלם, מה זה? מיד אחרי השידור אני מתקשרת עליה כדי לדעת מה הלוק האופנתי הבא, חייבת דחוף. מה זה? הוא פאנצ'יק, אני מתגעגעת ליון יון. איזה מושלם, הוא די, אני מתה. אני לא יכולה שאת מראה לי כל היום את התמונות שלו. די, זה... תגידי, אבל למה את לא מעלה תמונות שלו לאינסטגרם? טאטה, נראה לי שילדים זה פשוט דבר מאוד רגיש, וצריך לשמור עליהם כמה שאפשר, עד שהם פשוט יחליטו שהם רוצים להיחשף. כן, האמת שיש משהו במה שאת אומרת, ואת יודעת עוד מי חושבת כמוך? מי? אדל בספלוב, שמקפידה תמיד לטשטש את הבת הקטנה שיה, אבל בתמונה האחרונה שהיא עלתה לאינסטה, היא שכחה לטשטש את התמונות שהיו ברקע מתחת לטלוויזיה. טוב, עכשיו, אחרי האייטם הזה, היא בטח תשים לב. אם כבר ילדים, אני רוצה לספר לך ולצופים שלנו על ילד שחלם לפגוש את ליידי גאגה. רגע, גם לך היה חלום לפגוש את ליידי גאגה. נכון, רק שהוא הקשים את זה, או יותר נכון יקשים. מה זאת אומרת? בלבלת אותי. תריאן, מדובר בילד בן 17 מישראל שהפיק עליה סרט דוקומנטרי, טס לניו יורק, הלך למסעדה של אבא שלה, דיבר עם המנהל שלה וקיבל ממנו תגובה שהוא מוכשר והיא נורא אהבת הסרטון. נו, ואז הוא פגש אותה? עוד לא, אבל לפי מה שהוא עשה עד עכשיו, אין לי ספק שזה יקרה. יואו, תקשיבי, איזה מלך, ליידי גאגה, וואו. זה מה שנקרא ללכת אחרי החלומות שלך. לגמרי. סרטון שעשיתי שמציג את כל מה שעשיתי עד עכשיו, ונכנסתי לאינטרנט וכאילו פתאום אני רואה את ההודעה הזאת. You're so talented, loved it. חברים, אולי תשימו לי את השיר המלכה של השכונה של עומר אדם? עוד לא נרגעתי מהסרטון שהכינו לי החברים ליום הולדת. תכף בת 30. די, הגיע הזמן שתתקדמי מיום הולדת. תיזהרי ממני, אמא 30. תיזהרי, אני לא בת 30, אני בת 26, וזו בסך הכל הייתה הובלה לא מוצלחת לאייטם הבא. אחותה הקטנה של שירל טולדנו, שהיא בת הזוג של עומר אדם, העלתה טיק טוק מתוק ותמים לאינסטגרם, ותראי מי מככב מאחור. ממש עומר חולצה אפורה. ממש, ברקע אפשר לראות את עומר אדם לבוש בפיג'מה שלו. אנה, את חושבת שהוא ידע שהטיקטוק הזה יגיע כל כך רחוק עד לתוכנית שלנו? כשאבגוש אותו אני אבדוק לך את העניין. עד אז בוא נסתפק בטיפ שלי, בירן. שלום לצופים של ישראל בידוד. הטיפ שלי ללך לשרוד את הבידוד הזה, זה לא להיות כל היום על הספה ולראות טלוויזיה, לעשות עוד דברים, לבשל, לעשות ספורט, לקרוא ספר. בקיצור, שיהיה לכם אחלה של בידוד ו... נדבר. זהו, ועכשיו מהר לשאר התוכנית. זה הזמן להזכיר שהתוכנית משודרת בחסות ארוויק, מוצרי ביסום לבית, והיום באולפן שלנו ניחוח פרחים ויסמין. וואו. היום תהיה איתנו זוכת האח הגדול, תקווה גדעון, אבל עוד לפני השיחה איתה, יהיו מלכות האינסטגרם עם מיליוני העוקבים, אורין, ג'ולי ואביטל כהן, המהממות. יש לי עדכון בשבילך, אפרופו סגר, בידוד וכאלה, אז אביטל כהן ומיליוני העוקבים שלה נכנסו ממש היום לבידוד. די. כן, ומי שתמלא את מקומה היא... את.
נו, די, באמת. כן, כן, באמת. אין מצב, לירון, שאני שותה את השייק הזה. די, תנצחי והכל יהיה טוב, סבבה? אז עכשיו קבלו את אן זיבי היקרה ואורין ג'ולי. אורין ג'ולי, חברים. מה, תני לנו איזה מרפק. מה שלומך? מה קורה? אנחנו מגיעות למשחק הראשון, אוקיי? מי שתנצח, כמובן גם את, אני יכולה לזכות במערה שלנו. מתנת ארוויק, אני רק אראה אותו. אה, אני יודעת שכל שידור את ממש רוצה אחד כזה הביתה. אז היום אולי יהיה לך את הסיכוי, בבקשה. אורין, אולי את. ממש עולם אותי. אני אביא לכם שיר, אתם תצטרכו לזהות מה השיר, מי הזמר שלו. מי שהראשונה שיודעת צריכה ללחוץ על הפעמון, והזכות יהיה שלה. שימו לנו את השיר הראשון, אורין, בהצלחה. תודה. חדות, חדות, אני רוצה לראות אותך פה. פייטרית, קדימה. שיר ראשון. מה לעשות? לננננננ... בג שלא אומר האדם בנטע ברזילאי. קל מאוד. אני לא מאמינה. 1-0. שיר שני. זה מוקם ערמה של זיכרונות. איך קוראים לשיר? שם, שם, שם. אני בנים בתוך תמונות. אני מתואה? הנקודה עוברת לאורין. רגע. טיפה פחות. 4-3. 2-1-0, רגע, יש לאורין? אם אתה גבר? יפה! הגעתי לזה. 1-1, אנ. שימו לנו את השיר הבא, 1-1. בבקשה, וואי, אני ממש נהנית שאן במשחק. נו, זה של סטטיק ובן אלקאו. מה השם? נו, נו, קוואי הזה. נכון, נכון, קוואי. יפה, 2-1. שימו לנו את השיר הבא, בבקשה. אורין, נו, תחצי. קומסי, קומסי. יפה, קומסי. אנחנו עוברות למשחק הבא והכל עוד פתוח, אבל בסבב הזה אורין ניצחה. אוקיי, יאללה. אני עכשיו אשים לכם את הכיסוי עיניים שמקודם רציתי לעשות, אני חייבת להגיד שזה המשחק האהוב עליי. קדימה, קדימה, להריח, להריח. איפה? מה זה? רגע, תביא. אני מביאה לכם את הריחות. בננה. יפה. הריח הבא. איזה ריח, איזה ריח. בוא נריח. מעניין, מעניין איזה ריח זה. ובבקשה. איפה? היא מזכירה לי. יו, זה מזכיר. מה זה? סיגריות? לא. גרב? כן. באמת? כן. מזל זעים. של מי זה פה? למה נתתם לנו להריח גרב? 2-1 לאורין. לאורין? מה? עוד לא הבאתי לך, מה את עושה? נו. 3-4. איפה זה? סיגריות. אלוהים, אני סועדת. הריח האחרון, בנות. אוקיי. הוא לא באמת משנה, כי אן בכל מקרה הפסידה, אז מה זה משנה? עדיין נביא רק לך להריח, כי ממש חשוב לי שתדעי מה הריח. בכל זאת, איתנו המון המון זמן ביחד. בבקשה. איך זה, איך! מה זה, אן? זה הריח של השייק שאני אכלתי. יואו! אן צ'וק, נכון, אן צ'וק. יואו, היא באמת ש... יואו. איזה פייטרית, איזה... אין, את לוחמת אמיתית, אן. אנחנו רוצים לעבור לשיחה שהקלטנו לפני השידור, שיחה עם הזוכה הגדולה של האח הגדול, תקווה. בבקשה. טוב, תקווה איתנו, תקווה? כן. שלום לתקווה. היי, תקווה. מה נשמע? מה שלומך? מעולה, מה איתכם? אנחנו מצוין, ברוך השם. נו, אז איך לעבור מבידוד לבידוד? זו השאלה הראשונה שאנחנו מתחילים עם כולם. ממש. וואי, מטורף. למרות שהבידוד הזה יותר משודרג, הוא עם טלפון. עם טלפון, יש לי זמן לראות ישראל בידור. אז וי, הוא יותר משודרג כי הוא יותר... יש הרבה מה לספור, הרבה כסף לספור אחרי הזכייה הגדולה שלך. זה אחלה דרך, כן. כן, לא, משודרה גם זה עם, אתם יודעים, טלוויזיה וזה, זה לא אותו בידוד. כן, זה לא אותו בידוד. תגיד לי, תקווה, שנרשמת לתוכנית, באמת עם יד על הלב, חשבת שתזכי? על מה אתם מדברות? אני נכנסתי בהיריון כי פחדתי שאני אעוף ראשונה, זה היה הפחד הכי גדול שלי. לא חשבתי לרגע שאני אזכה, כשנרשמתי, וואי, ממש לא. טוב, ובכל זאת הבאתי איתך ים של מעריצים, ושהצופים מאוד התחברו אלייך, בכל זאת גם בסוף זכית. נכון. נשארת עד הגמר, איך, למה נראה לך באמת שככה כולם אהבו אותך? אני חושבת שזה בגלל בעיקר אותנטיות, ואיפשהו אני באתי לחוויה הזאת לנוח, לא שיצא לי באמת לנוח שם. טוב, נו, אולי קצת שכחתי בשפה. אבל... קצת, טיפי. טיפונת. אבל כאילו,
אני באמת התמסרתי לחוויה. זאת אומרת, ניתקתי את המצלמות והייתי 100% אני שם. אני חושבת שזה מה שאנשים בבית התחברו אליו. תראי תקווה, יש גם תגובות פחות נחמדות. כן. בוא נגיד בלשון המעטה. איך את מתמודדת עם התגובות האלה? אז אני אגלה לכם סוד. אני לא קורא טוקבקים. אני בעיקר נהנית מהאהבה שאני חובה ברחוב, למרות שסלפי במטר זה קצת בעייתי. כן. אבל אני נהנית מהאהבה ומהתומכים המדהימים שלי, שאני ממשיכה לדבר איתם. אני עדיין בשוק מכמה אהבה אני מקבלת. אז כשיש כל כך הרבה טוב, מי מתייחס לרע? תמיד יהיה מה להגיד. תראי, תקווה, רץ ברשת סרטון פוגעני על העדה האתיופית בעקבות השחייה שלך. את ראית אותו, את הסרטון הזה? של הבחורה שרוקדת, שאומרת שלכושים אין זכויות? כן. מה יש לך להגיד על הסרטון הזה? אני אגיד שזה מאוד מאוד עצוב לי. כי כן. בדיוק אמרתי קודם, אין בעיה לאהוב או לא לאהוב, אבל לדבר בצורה כזאת זה כבר אחד הדברים היותר מגעילים שרצים ברשת. מה יש לי להגיד על זה? לא יודעת אם בא לי אפילו לתת לזה במה, אבל אני אגיד בכל זאת. את הצופים שלנו רוצים לשמוע, כן. עצוב לי, כי אני נכנסתי בתור תקווה. לא נכנסתי עם איזה טייטל או איזה משהו, נכנסתי כתקווה, כמי שאני. עצוב לי שעדה שלמה צריכה להיפגע. עצוב לי שיש עדיין אנשים כאלה שהם בורים ושמתבטאים בצורה כזאת ושזה החשיבה שלהם. עצוב לי לראות את זה, באמת. זה, אין לי מה להגיד על זה. הייתי די בהלם מזה שבן אדם יכול לחשוב ככה. וברגע שאנשים ינתקו את העדה, את הצבע אור מהבן אדם, יוכלו לראות את הבן אדם, את יכולה לאהוב אותי או לא, אבל להגיד משפט כמו אין לכם זכויות או דברים כאלה, זה היה יותר מדי משבילי. את הגבת על הסרטון הזה? לא, בחרתי שלא להגיב. הבנתי שאחרי זה הייתה סרטון התנצלות או משהו בסגנון הזה. בחרתי שלא להגיב. דברים שהם לא לרמה שלי, אני לא מגיעה לשם. טוב, בוא נדבר קצת על ליאור. כן, נגיעה, קטנה, טיפון את ליאור. רגע, אז את וליאור בני זוג עכשיו? אתם ביחד עכשיו? כן. וואו, תקשיבי. תקשיבי, האח הגדול מוציא הרבה... הוא מוציא הרבה זוגות. כן, הרבה מאוד זוגות. אפשר לשאול שאלה קצת אינטימית, אבל בכל זאת לא באמת. הייתה נשיקה? כן, ודאי, הייתה נשיקה. תשמעי, אנשים חיכו על המסך כל כך הרבה זמן, מגיע להם גם לדעת הפרט הקטן הזה. אז נפגשתם מאז שיצאת מהאח? כן. גם העליתם תמונה ביחד. כן, היינו גם אתמול יחד בפתחון לב, היינו בכל מיני רעיונות יחד, נפגשנו, אנחנו... וחוץ מהרעיונות ומהעבודה, אתם נפגשים בלי קשר לזה? בוודאי, אבל אתם יודעים, זה שלנו, זה בחיתולים. אוקיי, אנחנו מאחלים לכם המון בהצלחה. אבל תגידי... אני אגיד לכם סקופ, כן. סקופ ישראל דידור, אז אתמול היה לנו דייט. וואו, איך באמת עשיתם דייט? זה כאילו עם הקורונה זה דייט כזה בבית, אבל עדיין משקיעים. אני צריכה להתרגל את זה שבאמת כאילו אין מסעדות ואין את הדברים האלה, אבל האמת היא שזה היה יותר כיף. תקווה, מה המסר שלך לכל הנערות שצפות בך, צפו בך באח הגדול? קיבלתי הרבה מאוד הודעות מילדות ש... לא הרגישו מלכות הכיתה, ושהן מלאות, והן הרגישו לא בנוח עם הגוף, ופתאום הן ראו אותי, וזה עשה להן טוב. אז קודם כל, כשאתה בתוך החוויה, אתה לא מודע לזה, כי כשאתה, אתה לא מודע לזה שזה מעצים אנשים אחרים. אז זה אחד הדברים היותר משמחים ששמעתי כשיצאתי. המסר שלי לכל הנערות, תאהבו את עצמכם כמו שאתם. תקבלו את עצמכם, וכולם יתאהבו בכם. יופי מגיע בכל כך הרבה צורות שונות, אז תחגגו את עצמכם. טוב, תודה רבה, תקווה. טוב, איזה כיף לשמוע על אהבות מתוקות, ותקווה, תודה רבה. שיהיה המון בהצלחה עם ליאור ובכלל בהמשך. ביי ביי. ביי, חג שמח. חג שמח.
ברוכים השבים לאולפן הסטרילי של ישראל בידוד בחסות ארוויק מוצרי ביסום לבית, והיום האולפן שלנו מריח בניחוח פרחים ויסמין. אנחנו עוד רגע נכנסים לחג פסח. כוונת שעוד רגע נכנסים לסגר? לא, בסגר אנחנו כבר הרבה זמן והוא רק הולך ומתעדק. אני התכוונתי לערב חג, לליל הסדר. התכוונת לליל הסגר? מה? למה ככה? מה יש לך? אל תדאגי, הכל יהיה בסגר, הכל יהיה בסדר. ואם את לא מאמינה לי, את מוזמנת לשאול את אליעד נחום. אז בוא נקבל אותו. יס, מרפק, מרפק. איזה המיקרופון שלך? מה קורה? מה שלומך, אליעד? בסדר, משתדלים לשמור על אופטימיות ועל מצב רוח טוב. ועל כמה שיותר וייב חיובי. לגמרי. יש הרבה מאוד זמן עכשיו בקורונה לכתוב, ליצור. נכון, אפילו כתבתי שיר על הקורונה. כולם כותבים שיר על הקורונה. זה באמת נהיה טרנד. שנהיה כאילו ממש ויראלי, ולא הבנתי איך. אבל זה נהיה ויראלי. רגע, אתה הולך לשיר לנו אותו היום? לא יודע, אני יכול לתת לך קפלה עכשיו. תן, תן לקפלה. בזמן האחרון אני פוחד להתרסק, שוטף את הידיים, מתעטש אל המרפק. הנה עוד ערב אהבות, שמישהו יוציא אותי מהבידוד. התגעגעתי לראות את המשפחה, מתי אני אוריד את המסכה? יש מגפה בחוץ, זה לא בסדר, אז כולנו מחכים לסוף הסגר. אני לא רואה כבר את הבייבי כי היא חיונית, והפחד הגדול הוא ממעלית. יש לי מיסים ויש לי לשלם ארנונה. גדול. מתי כבר ימצאו את החיסון לקורונה? קורונה, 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 קורונה. אז יאללה תעזבי אותי קורונה. קורונה, קורונה, קורונה. טוב, בוא נעבור למשחק אסוציאציות. הכנו את זה ממש משחק. אנחנו הולכים לתת לך מילים, ופשוט תגיד כזה מה שעולה לך הכי מהר שאפשר. בלי לחשוב, לזרוק. טוב, אהבה. נווה. נווה, יפה, יפה. שמש. חלק ממני. מוזיקה. חלק עצום ממני. מסע. כל הזמן. מה זאת אומרת כל הזמן? כל הזמן, אנחנו במסע. משפחה. הכי חשוב. ישראל. בידור. יפה! חיקויים. רוצים שאני אעשה? ברור. בוודאי. אוקיי. ליאור נרקיס עושה מיאמי. תמיד את נשארת עמוק בדמיון. גדול. רקדנו ושארת גם עם לירון. דיברנו ללילה, קמנו ליום, ובזיכרון. זה ממש טוב. אני רוצה להזמין את פבלו. אחד לאחד. את נמצאת שם תמיד ושותקת, את הסודות שלחשת לי בשקט. זה פול פבלו. מילים שאמרנו הולכות איתי עד היום. שלומי, כנס. בעינייך מצאתי סיבה שוב ליפול לאבד הכרה, כמו אשת מתפשטת. וואו, זה היה אומר ששאלנו על חיקויים, הכל התחיל מהאסוציאציה חיקויים, חברים. רוצים להעניק לך מתנה ממש ממש שווה, וכמעט שכחנו, כן, כמעט שכחנו מרוב ההתרגשות שאתה פה, אבל אנצ'וק תביא לך את זה. איזה כיף. זה חבילה של ארוויק, יהיה לך ניחוחות אבים. ניחוחות לבית, ככה בבידוד. בבידוד. יצא לי שיר חדש עם שלום שעה בדואט. נו. אז תיכנסו, תקשיבו. ברור, מה זאת אומרת? אנחנו נהיה פה גם מחר, תוכנית מיוחדת לרגל החג. כן, עם אורחים מאוד מאוד מפתיעים, אני חייבת לציין. הולך להיות ממש מעניין. אני מחכה, אני אפגש, ביי. ביי ביי.